בוקר טוב לצופים בבית. היום אנחנו בעוד יום של ישראל מחוברת, פרויקט של משרד התרבות, בו אנחנו מראים יצירות מצולמות ונפגשים עם אומנים מעניינים על הדרך שלהם מאחורי הקלעים. היום אנחנו ניפגש עם משוררת וסופרת מאוד מיוחדת, מעוררת השראה, אני ככה עוקבת אחריה מרחוק כבר הרבה זמן. גילית חומסקי. אהלן גילית. אהלן. מה העניינים? בוקר טוב. בוקר טוב. בימים אלה, את יודעת, אפשר לעקוב אחריי רק מרחוק, כי אנחנו לא יכולות יותר להתקרב. כן. תמיד נדמה לי שככה, בימים האחרונים, אנחנו אומני הבמה, הכל הלך לנו בבת אחת. כל החיים, יש לי תחושה שדווקא סופרים, אולי ימי הקורונה ממשיכים להם אותו דבר, אולי לא, כאילו, איך זה עובד אצלך? מה את עושה בקורונה? אז האמת שבא לי לסתור, סתם כדי שיהיה מעניין, אני נאלצת אבל להגיד את האמת שבשבילי לא המון השתנה. אני המצאתי את הקורונה עוד לפני שהייתה קורונה, אני חושבת. סך הכל אנשים כותבים, לא איבדנו את הקהל שלנו, אנחנו רוב היום, נכון עכשיו אתם עם טרנינג, ואתם מגלים מה זה להעביר את היום ככה לבד עם הקפה והטרנינג. בשביל אנשים כותבים זה יום עבודה רגיל. גם את הזום אנחנו הכרנו עוד לפני שזה היה מיינסטרים, כי אם אנחנו עובדים על פרויקט כתוב, יש לי פרויקט שאומנם הוא עכשיו נתקע בגלל הקורונה, אבל... מה זאת אומרת פרויקט שנתקע? שהוא פרויקט משותף לי ולעוד שתי כותבות, וכל אחת מהבית שלה, בטרנינג שלה, ובזום. אצלנו זה ככה כל הזמן. זה לא קשה נורא להעביר ככה ימים שלמים? כאילו כולם עכשיו בקורונה נורא... מתלוננים על זה, או יש כאלה שמתאפרות בבוקר, עושות זום עם עקבים, כדי להתמודד עם כן, מכירה, שמעתי על האסכולה הזו של לקום בבוקר, להתלבש ולהתאפר כשלא הולכים לשום מקום, אני לא נמלאת על האסכולה הזו. ותראי, זאת שאלה טובה, את צודקת, זאת מתנה ענקית ויש לה מחירים מאוד מאוד גדולים. אז מהבחינה הזו, עכשיו אתם אנשי הבמה יכולים קצת להבין אותנו. שמה המחירים? המחירים של הבדידות. ויש אנשים ושחקנים הם תמיד מאוד צריכים קהל, ויש אנשים שהם הפוך, שהם יכולים ליצור רק כשנותנים להם את השקט, את החדר משלך, את המינון של האנשים בצורה מאוד מבוקרת, וזו מתנה ענקית. אבל אין לנו, את יודעת, אין לנו אף פעם את השיחות קפה ליד הברזייה, שמדברים על מה ראינו אתמול בטלוויזיה, ואין לנו את השגרה שיוצאים לאכול צהריים ביחד. יש לנו קולגות פעם בשנה, בשבוע הספר, אנחנו נפגשים פנים מול פנים עם הקולגות שלנו. וואו! וזאת חגיגה נורא גדולה תמיד, כי לא התראינו משבוע הספר של שנה שעברה. וואו, זה חושבת חוויה מאוד מאוד בודדה. רגע, אבל אני למדתי, יש מושג בודד ויש מושג לבד. וזה משהו אחר לגמרי. כי בודד זה ריק ולבד זה מלא. איך את, כאילו... נכון, הלבד הוא מאוד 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 ממלא, ולכן אני אומרת שזו גם מתנה ענקית. יכול להיות שאנחנו יותר מתורגלים מכם במתנה הזו, אז מי שעכשיו פתאום איבד את הקהל וגילה את זה, אז הוא קצת ככה הלום והמום, אבל יש בינינו אנשים שאלו החיים שלהם כל הזמן. את יודעת, ואני דווקא התחלתי נורמלי. אני, עם סיום תואר ראשון, בגיל 21, או מתי דתיות מסיימות תואר ראשון, התקבלתי לעבודה הראשונה שלי בחיי, וזו הייתה עבודה של אנשים, של בני אנוש, עם משרד. מה זה היה? עבדתי במכון מחקר, הייתי רכזת מחקרים. היה לזה שם מפוצץ, הייתה לזה משכורת נחמדה מאוד, וזה היה פינת קפה, קולגות, החתמת כרטיס. והדגל שלי היה בחצי התורן כל הזמן, ואמרתי, וואו, איזה עונש זה להיות גדולה. מה, עכשיו 40 שנה אני אצטרך לעשות את זה. ואז עברתי לעיתונות, עברתי לעבוד במעריב, בחצי משכורת, לא חצי כמטאפורה, חצי ממש, ובשעות מטורפות, עבדנו ימים ולילות, והדגל שלי חזר מיד לחצי התורן, כי השילוב של לעבוד מהבית והשעות הגמישות, ויש אנשים שפשוט בנויים לזה מראש. אפרופו קהל, יש לי שאלה. היה לי פעם, כשעשיתי את אחת ההצגות שלי, הייתה לי מורה רותי קאנר, והיא אמרה לי, רחל, זה פשוט נחרט לי במוח, ומעניין אותי לדעת איך זה אצלך. היא אמרה לי, רחל, אני מרגישה שאת קצת עובדת בשביל הקהל,
את פתאום קצת מתחילה לרצות. אל תרצי לרצות את ההמונים, תדמייני את עצמך יושבת בקהל ונהנית. את הבן אדם היחיד שצריך ליהנות מהיצירה הזאת, ואנשים שכמותך. איך זה וזה הפך לי, זה עשה לי סוויץ' מטורף, כאילו, והחזיר אותי לנאמנות לעצמי. איך זה אצלך כשאת כותבת? כשאני כותבת אני צריכה לשכוח לחלוטין שיום יבוא ומישהו גם יקרא את מה שאני כותבת, כי זה באמת דברים מאוד אישיים, ועזבי שחלק נחצבים מעומק הלב, חלק גם נחצבים מעומק הביוגרפיה. זה ההורים שלי, זה המשפחה שלי, אלו החברים שלי, ואני לוקחת מהם דברים, כי אני רואה בזה זכותי הלגיטימית, נכון? גנבת. הכל חומרים. לא גנבת, זה מחולק חינם. סופר או גנב בפוטנציה. זה נכון, גנבת, חוטפת ושודדת. אבל אני כל הזמן אומרת לעצמי, כדי להרגיע את עצמי, אני עושה שני דברים. אחד, אני אומרת לעצמי, אולי הספר הזה לא יצא בסוף, או אני אכתוב את זה עכשיו, ואם זה יהיה חושפני מדי, אז אני אמחוק את זה אחר כך, או נוריד את זה בעריכה. עדיין אומרת את זה? אני עדיין אומרת את זה. והדבר השני שאני עושה זה לטשטש עקבות מאוד במסירות. למשל, בספר הלפני האחרון שלי, שכתבתי בו הרבה על המשפחה שלי, תכף ומיד שמתי את הגיבורה כיתומה נטולת הורים שחיה אצל הדודים שלה, כדי שההורים שלי לא יחשבו שכל מה שההורים של הגיבורה זה גם הם. ובשמות של החברות השתמשתי בשמות של חברות של אחותי הקטנה מהכיתה, כדי לא לצלוף בטעות על שמות שהיו אצלנו. אגב, זה לא עובד, אף פעם. זהו, בדיוק תהיתי, זאת הייתה השאלה. לא עובד, אבל לשכוח שמישהו יקרא, כן עובד. כי סך הכל זאת חוויה כל כך אינטימית, והדברים הכי טובים, והכי כנים, והכי אינדיבידואלים, הם גם בסוף הכי אוניברסליים וטובים. הם אלה שעוברים, זה מה שאנשים והם אוהבים. כועסים עלייך או גאים בך? הם לא מזהים את זה בדרך כלל. אז הנה גילית, אל תסתכלו על זה, משפחת חומסקי, זה לא קשור עכשיו לכלום. עזבי משפחה, גם חברים, גם החברים לא, אם זה דברים טובים, אז הם תכף ומיד מזהים את עצמם ואומרים, זה אני. אם זה דברים קצת יותר בעייתיים, אז בדרך כלל הם לא אנשים חיים בהכחשה. תראי, אם זה משהו שגנבתי ממש גניבה ככה מרשימה בית דין, אז אני מבקשת רשות לפני שאני... אני מבקשת רשות וגם משנה לבקשת הבעלים המקורי של הסיפור. אבל אני באמת ממש צריכה לשכוח שיש קוראים לספר. מבחינתי ספר זה אני והספר. עמוס עוז תמיד אמר, תכתבו לקורא אחד ספציפי, אז לי אפילו את הקורא הזה אין. וואו. אני חייבת לשאול אותך שאלה. ראיינו פה כל מיני, והגיעו לכאן כל מיני אומנים, הגיעו לפה מוזיקאים ושחקנים וסופרים ומשוררים. מותר לי לגלות, את היחידה שהגעת עם בן זוג. מה אתם כאילו, אי אפשר להתגעגע? מה? אם מותר לי לשאול, אם תגידי לי לא, אז לא. לא, יש לזה הסבר לגמרי מדעי. ההסבר הוא שנועם, בן זוגי המאוד טרי, 3 חודשים אתמול. ומסופר. ומסופר. הוא פשוט מאוד חמוד, ואנחנו גרים כאן קרוב, אז הוא הקפיץ אותי. וכן ניתן את האמת להיאמר שאנחנו התחתנו, ותכף ומיד, במקום לנסוע לירח דבש, אנחנו הולחמנו אחת לשנייה בסלון, אנחנו בלתי נפרדים, אז אנחנו פשוט לא רגילים. פשוט הייתי צריכה לבוא לכאן, אז הוא בא גם, כי זה מה שאנחנו עושים. וואו. אפשר לדבר איתך קצת על זה? כי הנושא הזה של זוגיות ויצירה, יש כאלה שהם מדברים על הורות ויצירה. המקום הזה של זוגיות ויצירה, אני מכירה הרבה אומנים אני פשוט התחלתי את הזוגיות לפני היותי יוצרת. לפני שבכלל למדתי תואר ראשון, לפני שההצגה הראשונה, זה כבר היה לי בתוכו, זה לא היה עניין של שאלה, אבל עד שבעצם גדלת והתפתחת, והיה לך המון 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 מרחב אישי, גם בסלון וגם לא בסלון, ואת נאמנה לעצמך ולהשראה שלך, ויש הרבה אנשים שזה לא עובד להם, על להיות יוצר, זאת אומרת, הזוגיות נדחית, או לא מצליחה לקרות, או איך זה עובד אצלך, אם מותר לשאול? בטח ובטח שמותר לשאול, זאת גם שאלה מעניינת. האם אני יודעת את התשובה?
ממרומי 3 חודשים של ניסויים טובים ומאוד מאוד משמחים. אני יכולה להגיד מה יש לי עד עכשיו בסוגיה. נפגש עוד 30 שנה? סתם. 30, 40, אנחנו לא קטנונים. זה יותר עניין של זהות, שאני צריכה להתרגל לזהות החדשה שלי בתור אדם נשוי. כשעד עכשיו, באמת, את התחלת, היית נשואה צעירה, ואז התחלת באמת להיות שחקנית, והוגדרת על ידי זה שאת נשואה ושחקנית. ויש אנשים שהם לא הלכו למקצועות הבמה, אלא קיוו להקים בית בישראל, וזה מאוד העסיק אותם, הם היו האנשים שבדרך להקים בית. אותי הגדיר שאני כותבת, זו הייתה הזהות שלי. ולא עבדתי ולנסות להיות בזוגיות, אני פשוט פגשתי את נועם, והוא באמת, אני התאהבתי בנועם, כי הוא באמת בן זוג מאוד מקסים, ורציתי להיות איתו, לא רציתי את קונספט אני חייבת להתחתן, אלא את האיש הספציפי הזה. ואז גיליתי משהו מאוד מוזר, שקצת חלחל לי לזהות, ואני עד עכשיו ככה מנסה להתמקם מחדש. גיליתי שהעולם כל כך שמח, ונאנח בהקלה גדולה ועצומה על שאני מתחתנת, ושאני עליתי על המסלול הנכון. ואז קודם כל שאלתי את עצמי, מה, כל הזמן הזה שכתבתי ופרסמתי וזכיתי בפרסים ונסעתי לפסטיבלים, וכל הזמן הזה זה מה שראיתם? המתנתם פשוט שאני אתחתן? ועוד שאלתי את עצמי, האם עכשיו כשהשארתי קו ונכנסתי למטריקס, האם עכשיו אני מאוד מאוד משעממת? האם אנחנו הזוג המשעמם מגבעת שמואל עכשיו? והייתי צריכה קצת להתמקם בזה. הזוגיות עצמה, אגב, שוב, נכון ל3 חודשים מאוד כיף ומאוד טוב, זה לא מפריע, אפשר, סך הכל של 2 אנשים הוא יכול להיות מרחב יותר גדול. יש לי עכשיו יותר דברים שאני רואה, אני רואה בעוד עיניים, זה עוזר. אבל יש לך זמן לכתוב? תראי, אנחנו כל היום בבית, יש לי כל היום לכתוב כמו לכולם. יש לי זמן לכתוב, יש לי גם פנאי נפשי לכתוב. למרות שאנחנו שנינו העבירו את העבודה שלו מהבית, שנינו עובדים, קמים בבוקר והולכים לסלון, כל אחד מול המחשב שלו ומתחיל יום העבודה. יש לי זמן לכתוב, כן הייתי צריכה לנהל שיחה עם עצמי על לא לחשוב בתבניות על עצמי מבחוץ, כי זה לא באמת עד כדי כך מעניין אם אני הסינגלית הזוהרת שאין לדעת מה יקרה לה מחר, או הנשואה המשעממת מגבעת שמואל, אבל אני עדיין ועדיין כותבת, ותחום ההשראה שלי התרחב. כי יותר מגניב להיות אומנית בודדה, מורדת, כאילו כשאת רווקה את מורדת, וכשאת נשואה את כנועה? כן, אז כשהייתי רווקה, אז בהחלט, כשהייתי סינגלית, אז אני בהחלט חשבתי שזה הרבה יותר מגניב להיות סינגלית. עכשיו כשאני לא, אז אני אעדכן את ההגדרה הזו, ואני אטען שהרבה יותר מגניב להיות תוך כדי זוגיות, ולשאוב את ההשראה משם וליצור הרבה יותר דברים משם. הגדרות זה דבר מאוד משתנה, מסתבר, ואני לא מאוד נאמנה להן. אבל מה שאלת על הזוגיות עצמה והיצירה, אז עד עכשיו זה עובד. כן, קצת חסרות לי היציאות החוצה לשאוף אוויר, ואני תמיד הייתי נגד. תמיד אנשים אמרו, אני צריך לנסוע, לשאוב השראה, לראות נשר ולכתוב בעקבות זה. ואני תמיד אמרתי, לא, השראה זה נחמד, אבל בסך הכל אפשר למצוא אותה גם בשולחן, זאת עבודה. כן, וזה תהליך, צריך לכבד את התהליך, לא כל דבר צריך להדליק את ההשראה, זה סך הכל יש בזה גם הרבה טכניקה של לערוך ולקרוא שוב ושוב ושוב. אפשר לשאול אותך אם למדת פעם, עברת סדנאות כתיבה, למדת, אפשר ללמוד את זה? איך זה עובד? זה מקצוע? לא למדתי. המציאות מוכיחה שאפשר ללמוד כי אנשים לומדים. אבל קראתי המון ספרים, אני חושבת שזה בית הספר הכי טוב. אנשים שאוהבים ספרים הם יודעים את זה. מי שהיה ילד תולעת ספרים והסתכל על המוני מדפי הספרים ואמר לעצמו יום אחד אני רוצה להיות כאן ואני רוצה לעשות את המעשה האומנותי הזה, הוא יודע. לא למדתי ואני גם לא מאוד אוהבת ללמד. אנשים מאוד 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 אוהבים ללמוד כתיבה וכל הזמן רוצים סדנאות, וזה באמת הדבר הכי זמין שסופרים יכולים לעשות, כי יש לזה מאוד מאוד ביקוש. אני עושה מעט מאוד סדנאות כי אני מלמדת רק כשאני יודעת שיש לי משהו באמת
לתרום. ויש גם, אפשר להזכיר שיש בארצות הברית, הייתה איזה טורנדו של סדנאות כתיבה שהוציאו המון ספרים. ועכשיו הם מתחילים להתלונן על הספרים האלה, שיש להם ספרים מאוד נוסחתיים, שאנשים למדו בסדנה... את מרגישה שמספר לספר את יותר מתמקצעת, או... מתי התחלת לכתוב? אני חושבת שהתחלתי לכתוב כשהתחלתי לקרוא. זאת אומרת, די הרגשתי שזה יהיה הבית שלי. התחלת לכתוב זה מתי פרסמת? תמיד שאלה, למה מתכוונים? לא, בכוונה דווקא השארתי את זה פתוח, כי עניין אותי כאילו... השאלה הבאה תהיה מתי הבנת שאת סופרת, אבל התחלת לכתוב כשהתחלת לקרוא, ממש ככה? הייתי ילדה כותבת. את יודעת, הילדות האלה שתמיד משרבטות סיפורים ושירים במחברות ובצד שלה מאחורה של המחברת, אז הייתי הילדה הזו. אז זה לא בא לי בהפתעה או בהתגלות, זה פשוט מה שרציתי. ואז מסיפורים ושרבוטים לספר אחד מהתחלה, אמצע וסוף, זה מעבר גדול מאוד. כן, היו לי שני אפיקים, את אפיק הפרוזה, הרומנים ואפיק השירה, שהם קרו די במקביל. השירה פשוט קרתה כי הייתי סטודנטית והקראתי שיר בערב סטודנטים, ואחר כך פרסמתי ספר באיזה מגזין, ובאמת הימים היו ימים אחרים, ושם היה אפשר להימצא ולהתגלות על ידי מישהו שיגיד בואי נוציא לך ספר שירים, וככה זה היה. וואלה, כשפרופסור גבריאל מוקד התנדב באמת להוציא לי ספר שירים. זו לא הייתה אגדה, זה היה ככה דברים קרו אז פשוט. במובן הזה יכול להיות שהיה לי פשוט מזל להיוולד בזמן הנכון. ורומן, תמיד הייתי מסתכלת, להורים היה כזה את המנוי שלהם עובד, את מכירה את זה? נכון? הספרים עם הגב האדום. אז היינו מנויים, והיה שורות של הספרים. והייתי מסתכלת על המנוי, והייתי אומרת לעצמי, וואו, כשאני אהיה גדולה, אז אני גם רוצה לכתוב ספר כזה. ואז יום אחד, שהייתי בת 25, אני חושבת, ואמרתי לעצמי, אוקיי, אני גדולה כבר, אז למה לא בעצם? ואז עשיתי משהו לא כל כך יפה, שאני לא ממליצה לעשות, פשוט הייתי צעירה. כתבתי לא מדם ליבי, אלא את הספר שידעתי שיתקבל להוצאות, כי רציתי להתקבל להוצאות. באמת כתבתי את הספר שידעתי שיעבור, שאנשים יאהבו לקבל, וכך אכן היה, הוא באמת התקבל להוצאות. שאלתי אם אני מתפתחת מיצירה ליצירה, לפחות במובן של להגיד אמת כן. כי בספר הראשון לא אמרתי אמת, אמרתי מה שרוצים לשמוע. ומספר לספר אני יותר חוצבת את זה ממני, ובגלל שהשנים עוברות והחוויות נצברות, אז יש לי גם יותר... יש לכם יותר ביטחון. אני לא יודעת אם יש לי יותר ביטחון, יש לי יותר ניסיון ודברים שיש לי מה להגיד עליהם, כי חוויתי אותם. אבל יותר ביטחון שאת לא צריכה לרצות תוצאות. שאת יכולה להיות את עצמך, וירצו, ירצו, לא ירצו, לא ירצו, יתקבל, יתקבל, לא יתקבל, לא יתקבל, לא יודעת, זה אולי. נכון, אני פותחת סוגריים ומציינת שהמצב בהוצאות על הפנים עכשיו בגלל הקורונה, ואנשים הוצאו לחל"תים וחוזים בוטלו, ואין לדעת באמת מה יהיה. אז יכול להיות שעד שאני אסיים לכתוב את הספר שאני כותבת עכשיו, לא יהיו הוצאות. אני לא יודעת, באמת, אנחנו לא יודעים. כן. אני משתדלת לא לחשוב על זה. זה נכון שיש לי יותר ביטחון, אני יודעת מה אני עושה, ואני יודעת שיש לי את הקוראים שלי, והם ישמחו לקרוא את זה. שאר האנשים, זה תמיד אימור. זה תמיד אימור. אנחנו ככה עוד כמה דקות מסיימים, ואני לא יכולה לדבר עם סופרת, בלי לדבר על מחסום כתיבה. וואו, פנית לסופרת הממש שגויה לדבר איתה על מחסום כתיבה. כי אין לך? לא כי אין לי, כי אני קצת בזה למושג. אני חייבת להגיד. למה את בזה לו? כי מטריף אותי שאנשים אומרים, יומיים לא כתבתי מילה, יש לי מחסום כתיבה. יש איזה כבוד לתהליך, זה תהליך. תשמעי, לא כל יום כותבים. כל יום אפשר לשבת ולתקוע את הראש מול קובץ וורד או מול האופיס או איפה שאתם עושים את זה. אבל המחסום הוא חלק מהכתיבה, הוא לא מחסום. זו הפסקה לצורך, זו ירידה לצורך עלייה. את לא חווה ימים כאלה? לא, בטח שאני חווה ימים כאלה. אבל גם כשאני חווה ימים כאלה, אני יודעת שאחריהם יבואו ימים אחרים, שבהם אני אחווה דברים אחרים.
והם לא מתסכלים אותך, ואת לא חושבת, אולי אני לא במקצוע הנכון, לא יהיה סיום לספר, אני לא יודעת איך לפתור את זה, הולכת, לא יודעת מה, לא נראה לי שאת הולכת למקרר, אבל איך שאת פותרת דברים כשאת מיואשת? לא, אז בטח שיש לי ברגעי הקשים, כשאני לא רואה שום אופק לספר, אני אומרת לעצמי את מה שאני תמיד אומרת לעצמי. בקופת חולים ראיתי שיש שם, המשרת פקידה שם, תמיד מאוד מוצאת חן בעיניי, ואני תמיד אומרת לעצמי, הכי הרבה אני אלך ואני אגיד להם שאני רוצה להיות הפקידה של קופת חולים. אני בתחילת הקורונה רציתי לפנות לרמי לוי, להיות קופאית, אמרתי... וואו, איזה מזל שלא עשית את זה. אמרתי, כולנו בחל"ת, הם בטוח עושים מלא כסף עכשיו בסופרים. אז אני יותר ראיתי את הקופת חולים ריקה, ואמרתי, אפשר לשבת פה ולא לעשות שום דבר, זה ממש משרה... אפשר לדמיין את הספר. או האנשים שאיבדו את ההשראה בספר, זו עבודה, יכלה להיות עבודה מושלמת. כן, אבל זה נשמע כאילו זה לא מייאש אותך, וזה לא מעצבן אותך, וזה לא מתסכל אותך. מה כן? מה כן? אז... כן, מה כן? לא נצא מכאן בלי שתגידי לי. נראית לי שלווה מדי, אולי זה בגלל שאת בענני חתונה 3 חודשים ואוהבת וזה, אבל משהו על איזשהו רגע אחד של... מבינה בתוך התהליך הזה של להיות כותבת, טיפ יעזור? אם במקום רגע של תסכול אני אחלוק טיפ של... יאללה, נחנון אותך. מה שעוזר לי. ואותו אני כן, במעט סדנאות, וזה באמת מעט בסדנאות שאני כן מעבירה, זה הדבר שאני באמת תמיד אומרת, כי אני עומדת מאחוריו. אחרי שמוציאים המון המון דברים, אז צריך להכניס, כדי שיהיה שם איזו סירקולציה, כדי שתהיה שם איזו סירקולציה, פשוט לעזוב את זה, ללכת לעשות דברים אחרים, לנקות את המטבח, לטייל, לקרוא ספר אחר, להתנדב לאפות עוגיות, כל אחד והעניין שלו, פשוט לעזוב את זה, לא ללחוץ, ולהכניס דברים אחרים מעולמות תוכן אחרים, אפילו מז'אנרים אחרים. את כותבת ונתקעת, תראי סרט, תשמעי קונצרט. וזה מזיז משהו בחיבורים, זה לא שמעתיקים את זה, ראינו סרט, עכשיו אני אכתוב מה שראיתי בסרט, אבל משהו בחיווטים שם חוזר לייצור. נשמע איזושהי חוויה, מקווה שזה לא נשמע שיפוטי, אבל חוויה מאוד בוגרת לכתיבה. כאילו זה מין גם ניסיון וגם פרספקטיבה. תראי, אני באמת אוהבת את הכתיבה אהבת אמת, ולכן אני לא עושה לה רומנטיזציה. יש בזה גם חלקים מעצבנים, ויש בזה גם חלקים נתקעים, והכסף על הפנים, ולפעמים ספרים לא נמכרים, ותוך כדי הכתיבה אז גם צריך לערוך שוב ושוב ושוב, ולפעמים מקבלים איזו החלטה שממוטטת את כל בניין הקלפים הרעוע הזה, וחוזרים לעשות הכל מההתחלה, וזה מתסכל למות. אבל כשאוהבים מישהו, אוהבים גם את החלקים הפחות כיפים שלו, זו עסקת החבילה. ואני לא יודעת אם בוגר, אבל זו באמת אהבה שהיא מבחירה, ומקבלים גם את החלקים הפחות טובים. מדהים. טוב, לקראת סיום, את רוצה ככה להגיד משהו לקהל בבית, לימי הקורונה, לשאר חברייך הסופרים? אני רוצה לאחל לכולם את הייחול, שגם בלי קשר לקורונה, אני תמיד מאחלת אותו. כל מי שהחברים סביבי יודעים את עמדתי, אני חושבת שאין כמו ימי שגרה, ושבסתם ימים צריך להגיד הלל, כי אלה הימים הכי טובים. אז אני ממש מאחלת שנחזור לשם כמה שיותר מהר. אמן, אמן, אמן. תודה לך, גילית. תודה לך. תודה רבה לכם בקהל בבית, ובאמת בתפילה לשגרה מבורכת. תודה.